מעורב ירושלמי הוא לא רק מאכל מפורסם, אלא גם משחק קבוצתי חדש מבית קרן טלי. משחק המשלב למידה וחוויה, ועוסק בבירת ישראל, ירושלים. במהלך המשחק יכירו התלמידים את העיר בעזרת מפה מצוירת, ובעזרת כרטיסיות משחק, ובהן שאלות טריוויה ומשימות מהנות על ירושלים, מתקופת המקרא ועד למאה ה-21. התלמידים יפגשו דמויות מההיסטוריה היהודית-ישראלית ומירושלים בימינו. הם ישוטטו בשכונות הוותיקות והחדשות, יבקרו באתרים מרכזיים ויכירו את ירושלים על כל גווניה. למשחק שתי גרסאות, לכיתות ג'-ד' ולכיתות ה'-ז'. אז אם אתם רוצים שהתלמידים והתלמידות שלכם יכירו את ירושלים בדרך חווייתית, רכשו עבורם את המשחק מעורב ירושלמי.